Galvatron. ברוכים הבאים חובבי רובוטריקים לחלק השלישי והאחרון בביקורת על הסט הכפול של החשופת המגן קרב בחלל, כמו שציינתי בעבר, באנגלית זה נשמע הרבה יותר טוב, Reveal the Shield, Battle in Space. בחלק השלישי אני קודם כל אתחיל עם הדמות הנוספת השנייה בין השניים, שזה כמובן סייקלונס, והטארגט מאסטר שלו נייטסטיק. נתחיל קודם כל לומר שהדמות הספציפית הזאת, זאת אומרת הצביעה הספציפית הזאת ביחד עם הגרסה של NK לסייקלונס קלאסיקס הם הרפרזנטציה הכי טובה של סייקלונס שיצאה עד היום. אין לי את NK, אבל לפי מה שאני יודע הצביעה הזאת היא די דומה ל-NK, ומה שיפה, והסתכלתי לראות, זה כמעט אחד לאחד סייקלונס שמופיע בסרט מ-86 וכפי שהוא נראה בסדרה. גם נייטסטיק, הדמיון שלו הרבה יותר קרוב למה שהוא מאשר הגרסה הקודמת שהסברו הוציאו למולד הזה, ואני אעשה השוואה מאוחר יותר. בכל אופן, כמו שציינתי, זה סייקלונס, אחד באמת המולדים הכי טובים שיש בליין, אם לא הכי טוב. הדמיון שלו הוא מדהים גם לאיך שהוא נראה בסרט ובכלל מבחינת הצביעה, אז פה הצביעה באמת היא גם מאוד קרטונית, גם ההבדלי צבעים בין הסגול בכתפיים וברוב הגוף לבין מה שיש לו בזרועות שיש שוני, יש לו פה צביעה ממש טובה, איכותית ביותר, הכתום כמו בסרט והכסוף והראש, העובדה שהאוזניים פה סגולות כמו רוב הגוף, יש לו לייט פייפינג מצוין, עיניים אדומות, פרצוף כסוף, בכלל אין מה לומר, פשוט מושלם. 360 קצר, רואה, סביר להניח שרובכם מכירים את המולד הזה, אבל נעבור עליו בזריזות. הראש 360, הזרועות 360, יש גם סיבוב של מתחת למרפק, יוצא, נכנס, אחורה קדימה וקיפול במרפק, פשוט נהדר. הרגליים גם הולכות לכל מקום, החוצה, קדימה, אחורה, סיבוב בירך, קיפול בברך, ויש איזושהי תנועה של כפות רגליים כחלק מההפיכה. סך הכל מומלץ ביותר. נעבור בקצרה לנייטסטיק. טארגט מאסטר של הקלאסיקס, צבעים הרבה יותר נכונים לאיך שהוא נראה בסדרה, פרצוף צבוע כסוף, עיניים אדומות, רגליים כסופות והקנה שהוא כסוף גם כן. הוא בעצם הופך לרובה והוא הטארגט מאסטר של סייקלונס. נתחיל עם ההפיכה של נייטסטיק למצב האקדח, מקפלים את הקנקת למעלה, את הרגליים. לאחר שמקפלים את כפות הרגליים למעלה, בצורה כזאת, מקפלים אותם גם למעלה ביחד עם האוזניים מעל הראש, בצורה כזאת. עכשיו בדרך כלל אמורים להשאיר את הידיים ככה, אני מעדיף לקפל אותם למעלה. נותן לזה מראה טיפה יותר סגור. עכשיו יש פה ידית אחיזה שאפשר לשים אותה אך ורק ביד הימנית של סייקלונס. ויש גימיק נוסף שאפשר לחבר את הטארגט מאסטר ישירות אל הזרוע אם אנחנו מכניסים את כף היד פנימה. יש לנו פה, אנחנו נראה, חריץ, יש לנו פה את הבליטה, פשוט מחברים אותו בצורה כזאת.
נעשה השוואה מהירה, קודם כל לסייקלונס של הסברו, הראשון שהם הוציאו מליין היוניברס, ואת הנייטסטיק שלו. כפי שניתן לראות, הצבעים שונים לחלוטין. הסגול פה הרבה יותר כהה, יש בו הרבה יותר אפור, ויש פה גם צביעות של מין בורדו חזק. זה בעצם אמור להיות יותר קרוב לדמות המקורית מ-G1, לתעצוע מ-G1, ששם באמת הצבעים היו הרבה יותר קיים, היה הרבה יותר חלקים אפורים כמו בכנפיים ובאוזניים, והיה גם את הנגיעות של הצבע הבורדו, לכן השוני הוא כל כך גדול. נייטסטיק אמנם הוא רפרזנטציה יפה, אבל הצביעה פה לא נכונה לחלוטין. הקנה פה שחור, רגליים שחורות, בניגוד שאיך הוא אמור להיות, אך עדיין זה אותו הדבר. אז אנחנו מקבלים את הקנה, את כפות הרגליים, מעבירים מעל הראש, ויש לנו את נייטסטיק. מעבר לכך, חשוב לציין שהסברו תקנו הרבה מהדברים, מהחסרונות של הדמות המקורית, כגון היו פה תפסנים, התפסנים האלה היו מאוד חלשים כל הזמן, זה היה נפרד בחלק הזה. גם החיבורים הכלליים אף פעם לא נסגרו כמו שצריך, תמיד היו מן רווחים מעצבנים כאלה, וכמובן אחד החסרונות הגדולים שהיה לדמות הזאת שהסברו הוציאו זה במצב המטוס שלו, שאנחנו נעבור עליו עוד מעט ונראה גם שם את ההבדלים. ונמשיך עם מצב ההפיכה, שם אנחנו גם נעשה השוואה במצב המטוס עם הדמות הקודמת, ואנחנו נראה גם מה החסרונות שטופלו על ידי הסברו בדמות הזאת. קודם כל נוריד את נייטסטיק. התחלנו כבר את ההפיכה, הכנסנו את האגרופים פנימה, נכניס גם את האגרופי שלי פנימה. מה שצריך לעשות, לקחת את הכנף מאחורה, ליישר אותה פעם אחת, ואז את כל הציר פעם נוספת לחבר אל הכתף. שימו לב פה, החיבורים ממש טובים, ממש חזקים, מרגישים שכל קליק זה קליק, אתה יודע שזה לא הולך להתפרק. את הזרוע מסובבים כאשר הכנף כלפיהם אחורה, נותנים משיכה קלה פנימה, דחיפה קלה פנימה לתוך הכתף ולמעלה, ומצמידים את הזרוע אל הקנה בצורה כזאת. אותו דבר בשנייה, מסובבים שהסנפיר יהיה כלפי אחורה, דוחפים כלפי מעלה, ועד הסוף מחברים את הקנה אל הזרוע בצורה כזאת. סיימנו עם הזרועות. כמו שציינתי, פה הסברו תקנו את החיבורים האלה. אפשר גם פה להרגיש שלהפריד צריך להפעיל כוח במיוחד בכתף הימנית, ממש מפעילים כוח. נסובב 180 מעלות את הידיים ונשאיר אותן ככה בינתיים. נעבור אל החזה. את החזה פותחים באזור של הגב עד הסוף, פותחים פעם נוספת את הקצה של המטוס ופעם נוספת את החוד איפה שהאזור של הגלגלים של הקנה נחיתה, אפשר להרים אותו כלפי מעלה. את הראש מסובבים 180 ומקפלים חזרה את הגב לתוך החזה. גם פה הסגירה הרבה יותר חזקה וצמודה, אין חשש כל כך שזה ייפרד. והחיסרון הגדול שבאמת תוקן זה הקצה. הקצה הזה
במולד הקודם של הסברו פשוט היה כל הזמן נכנס פנימה ויוצא, היה פשוט זוועה, אני אראה לכם תכף. ממשיכים עם הרגליים, מחזיר טיפה את הזרועות למעלה שלא יפריעו, זה ברגליים. אנחנו מקפלים את כפות הרגליים פנימה בצורה כזאת. רק דבר אחד קטן, כמובן אל תשכחו, זה ליין הריביל דה שילד, הסמל פה צריך להפעיל עליו חום ולשפשף אותו הרבה עד שהוא מופיע. פרט קטן שולי, וממשיכים. הרגליים יש להם פוגעים מכפי חם ממש מיוחד, צריכים לפתוח את השוק, מכיוון שפה הסברו עושה עבודה טובה מדי, זה נורא קשה לפתוח. מצאתי שיטה שבעצם צריך להפריד מהכפות רגליים ואז למשוך קדימה ואחורה ולהתמיד למעלה אל הירך בצורה כזאת עד כמה שניתן. גם פה יש לנו גלגלים, כאן הנחיתה, לוקחים אותו, והרגל השנייה אותו דבר, לוקחים, מושכים כלפי חוץ ולמעלה, ומחברים בירך. כמו שציינתי, פה הכל מאוד צמוד וחזק, אז ככה שלפעמים זה קצת קשה, אבל בסוף זה יקרה. גם פה מראים ממתקני הנחיתה ותמעלה. בעצם הרגליים יוצרות את החלקים האחוריים, את המנועים. מה שנותר, לקחת את הזרועות מהצירים השחורים האלה ו 180 180, ויש לנו פה חריץ ברגל, ואת הפליטה הזאת אנחנו מחברים. כנ"ל בכנף השנייה, גם פה את החיבורים האלה הם תקנו, הם הרבה יותר חזקים, בכלל כל הדמות הרבה יותר יציבה, לא מתפרקת. את נייט ספיק במצב הזה אנחנו יכולים לחבר פה למעלה, כמו הטארגט מאסטר מיקי 1, וסקלונס במצב האלט מוד שלו, מצב המטוס. כמו שציינתי, הצביעה מאוד מאוד מתאימה לקרטון בסרט, ממש כמעט אחד לאחד. השוואה קצרה למולד הראשון שהסברו הוציאו, כפי שניתן לראות, G1, סרט מצויר. זוכרים מה שאמרתי? זה פשוט נכנס, יוצא, נכנס, יוצא. פה לא מפעילים כוח וזה נפרד, מאוד מאוד חושי. גם פה בסך הכל, כמו שאמרנו, מומלץ ביותר. אם אתם מצליחים להשיג את הסרט החדש, מצוין. אם אתם עדיין מצליחים להשיג גם את הקודם, גם מצוין, עם כל המגרעות שלו. בסך הכל הומאז' יפה מאוד לדור הראשון, ככה שזה עדיין שווה במיוחד לאספנים. ולסיכום קצר, אנחנו נקבץ פה את כל הסט יחדיו. רגע אחד לפני, כמעט ושכחתי, מי שמעוניין לראות, אני אבצע פה את ההפיכה חזרה במצב רובוט, הרבה יותר מהיר. נוריד את נייטסטיק, נשאיר אותו כרגע במצב הרובה, אני רוצה שככה הוא יישאר לסוף. מפרידים את הכנפיים, הזרועות, מסובבים 180 מעלות לידיים מהציר של הכתף, בצורה כזאת, מעבירים כלפי מעלה. נשאיר את זה כרגע ככה, את קצה החוד מכניסים, פותחים את הגב, קנה הנחיתה סוגרים, מקפלים פעם אחת פנימה, מקפלים פעם שנייה פנימה וסוגרים חזרה. הראש מסובבים 180 וסיימנו עם החלק העליון. את הכתפיים כרגע נחבר
נמשיך איתם בהמשך, אחר כך. ברגליים מקפלים את הגלגלים, תופסים מהברך ומהשוק למטה, בצורה כזאת, ומחברים אחד לשני, כפות הרגליים פותחים ואת העקב אחורה. אותו דבר עם הרגל השנייה, למטה, למטה, ומחברים, כפות רגליים, עקב. סיימנו עם הרגליים. הידיים, כדי להמשיך, מורידים זרוע למטה. כמו ששמעתם, כמעט שזו דמות חדשה, קצת בכוח. כאן על יד השנייה. ולפעמים בכל זאת, זה גורם לכתף להיפרד. איך זה? וכדי להשלים את זה, תופסים את הכנף אחורה, ומקפלים החוצה, ומצמידים. כנף שנייה אחורה, החוצה, ומצמידים. נסיים הזרועות, מסובבים 90 מעלות כדי שהכנף סנפיר תהיה כלפי החוץ, ומקפלים החוצה את האגרופים. נשים את נייטסטיק ביד ימין, ונכניס לתוך הפריים את המנהיג שלו, גלבטרון, רק לצורך השוואה. סקלונס יותר גדול, יותר גבוה, אבל עדיין מקבל את הפקודות שלו מהמנהיג. אם מישהו מעוניין להגדיל את צבא החיילים של גלבטרון, יכול לקנות את הסט הזה בשביל סייקלונס, יכול לשים אותה יחד עם הסייקלונס הקודם וליצור בעצם את הזוג שיוניקרון בסרט בעצם יצר מחדש. משום מה אחר כך התעלמו ממנו והתמקדו רק בסייקלונס. ולסיכום קצרצר, מה יש לנו בעצם בסט? אז קיבלנו את סייקלונס בצביעה ייחודית, קיבלנו את אוטרוד בצביעה ייחודית חדשה קרטונית עם הסימנים של הרגישי חום בצביעה של הסרט, קיבלנו את מטריקס המנהיגות עם מתכת, קיבלנו סניפלה, קיבלנו את הקומיקס, וקיבלנו את הכל באריזה יפה. זה הסיום. סט עצמו מומלץ גם למי שאוסף סטים, גם למי שרוצה את הדמויות האלה, ובכלל למי שאוסף רובוטריקים יכול ליהנות מזה המון. גם לא תורדה יסר, תירשמו, תגיבו, נתראה בביקורות הבאות. יום טוב.